שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בשיבוץ קבצים בתוך מערכת מודל מתוך מחסן הקבצים הפרטי שלנו אשר נמצא בשירות אחסון קבצים חיצוני בשם Dropbox. זהו אתר השירות Dropbox. בתוך שירות זה אנו יכולים, גם סטודנטים גם מרצים, כל אחד להעלות ולשמור את הקבצים האישיים שלו, המצויים על המחשב האישי שלו, ולשתף אותם באינטרנט עם משתמשים אחרים. במקרה שלנו, היינו רוצים לקחת את השיתוף, את הקישור לשיתוף, לקבצים השונים, ולשבץ אותם בתוך קורס שלנו במערכת מודל, כדי להפוך אותם זמינים לחברי הקורס. אני כעת ניווטתי בין ספריות שונות, בין קבצים שונים שנמצאים אצלי בתוך המערכת, בתוך מחסן הקבצים Dropbox. השירות הוא חינמי, חופשי, עד 2 ג'יגה זיכרון. מעבר לכך, השירות בתשלום. 2 ג'יגה הם מקום די גדול, 2,000 מגה של קבצים. לשם כך, אני חוזר למחשב האישי שלי. שימו לב, לאחר שנרשמים לשירות Dropbox, יורדת תוכנה למחשב האישי שלכם. לאחר שסיימתם להתקין אותה, מופיע לכם סמל של ספרייה חדשה במחשב. זה סמל הספרייה, Dropbox. אני נכנס אל תוך הספרייה. שימו לב, התיקיות הללו הן אותן תיקיות בדיוק שנמצאות לי באתר עצמו. אלו הן התיקיות. התיקייה פאבליק היא תיקייה שיתופית. כל קובץ שתשימו בתוכה, תוכלו לשתף עם משתמשים שונים באינטרנט, כמובן בהרשאה שלכם, באישור שלכם. אני חוזר למחשב האישי שלי ומעלה מצגת. מהי תקשורת? גורר את המצגת ומעתיק אותה לתוך ספריית הפאבליק. קופי, העתק. שימו לב, המצגת מופיעה בתוך הספרייה. אני חוזר לאתר אינטרנט, מרענן את הדף. שימו לב, המצגת מופיעה לי באתר אינטרנט Dropbox. כפתור ימני, copy public link, מעתיק את הקישור למצגת. זה הקישור. copy, העתק. חוזר לקורס שלי, לקורס מודל. הפעלת עריכה. ונכנס לכל פעילות, פורום, לכל רכיב במודל, משאב, פעילות. זה לא משנה למה נכנסים, בכל מקום זה אפשרי. אני בוחר הפעם להוסיף משאב חדש, קישור לקובץ או אתר אינטרנט. קישור, קובץ, צגת מתוך הנדב. שימו לב, זה הכותרת שהסטודנטים יראו. בשורת הכתובת אני מעתיק את הכתובת שקיבלתי מהאתר Dropbox. זה הכל, שמור שינויים וחזור לקורס. שימו לב, קישור למצגת. המצגת לא נמצאת בקורס, המצגת נמצאת כעת באתר חיצוני, Dropbox, בתוך ספריית פאבליק. זה אומר שהמצגת משותפת בצורה חופשית, וכעת היא זמינה גם למשתמשי הקורס
הנוכחי. אפשרות נוספת זה להוסיף משאב מסוג פסקה מעוצבת. תלמידים יקרים, אנא הקליקו על הקישור. את המילה מצגת אני מסמן, לינק, קישור, מדביק, אישור, שימו לב, קישור למצגת, שורה רווח, בסוף שורה רווח, שמירת שינויים וחזרה לקורס. אפשרות שנייה היא פשוט להוסיף פסקה מעוצבת עם קישור למצגת עצמה. כמובן אפשר לעשות קישור לתוך המצגת בכל הנחיה של כל פעילות, בתוך פורום, כתגובות בפורום, בכל מקום בקורס. דבר חשוב אחרון, שימו לב שאתם לא מוחקים את המצגת, כי אז הקישור לא יעבוד. באותו אופן, שימו לב שלא מחקתם את המצגת גם ממחסן הקבצים, המצוי על המחשב שלכם, מחיקה של הקובץ מכאן, תמחוק את הקובץ מאתר האינטרנט, וגם במצב זה הקישור לא יהיה זמין לסטודנטים. למעשה, הייתי פותח פה ספרייה חדשה, וקורא לה הקורס שלי במכללת K, ומוודא שהקבצים שאני מעלה לתוך הספרייה אינם נמחקים. כך מעלים קבצים ומשתפים אותם בעזרת שירות דרופבוקס עם סטודנטים בקורס של מערכת מודל. בברכה ובהצלחה.